קודם כל, לתת להם מכות, לא רק מכות כל כך מכילות, שהמחיר יהיה כבד מנשוא. כרגע המחיר לא כבד מנשוא. אז התקפה רבת היקף על הרשות הפלסטינית. זה לפחד שהכל מתמוטט. לא פוחדים, צוחקים להם, יראו לנו לתוך הישב וצחוק ופשוט הם לא פוחדים. זה מה שמביא אותם ואז רגע, אבל אז השוק מהעולם יגיד מה אתם פורשים? אתה לא מפחד מהעולם, ביבי. במיוחד היום עם אמריקה, אני יודע מה זה אמריקה. אמריקה זה לא שאפשר להזיז אותו בקלות, להזיז לכיוון הנכון. אבל לא יפריעו לו. אז אם אנחנו עושים איזה משהו, אז הם... יש שווה, אז נניח שהם אומרים משהו. 80% מהאמריקאים תומכים בנו. זה